ימי החנוכה, חנוכת מקדשנו, גילו ושמחה, הם מלאים את ליבנו, לילה ביום, סביב עולנו יסוד. ברוכים הבאים, חנוכה שמח. אנחנו כאן בשבילכם, למענכם. זו תקופה שאנחנו מנסים לדחות את החושך ולהוסיף רק אור. אז אני רואה אתכם כאן איתנו, זה מה שאנחנו מרגישים בפנים. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, הרקישנו בבית שפתיו. להדליק נר של חנוכה, אמן. לך יהיה העם הזה, העם הזה, העם הזה, כמה טוב שהוא כזה, שהוא כזה. I want to thank for the friends of Zion for their support. The group of thousands survivors, it's so important for all of us. And the big, big thankful for Mike Evans, his family, and their support. God bless you. God bless you.